בלק מיף ווקונג. בתור אחד ששיחק בהרבה משחקי סולס לייק, ואני מעריץ מטורף של כל משחקי סולס לייק, אני שיחקתי בכמעט כולם, דארק סולס, בלאדבורן, סקירו, אלדן רינג וכל שאר המשחקים בג'אנרה הטובים. אז מה אני חושב על ווקונג? משחק מעולה. אני חושב שהם עשו עבודה טובה, החברה שעשתה, אני לא זוכר את השם, אבל מדהים אותי גם שזה משחק ראשון שלהם, לפי מה שהבנתי, ולפני זה הם בכלל לא היו עושים משחקים לפלאפון. ששמתי לב שזה טרנד שנהיה לאחרונה, גם סטלר בלייד, למי שמכיר, זה גם משחק ראשון של חברה שעשתה משחקים לפלאפון, שזה ממש מעניין. ואני חושב שהם עשו עבודה יוצאת דופן, משחק כל כך טוב. אני התרשמתי גם מכמות הבוסים שהיה במשחק, זה מטורף הכמות שיש במשחק, ומה שעוד יותר הרדים אותי זה שכל בוס רואים שממש השקיעו עליו. יש לו את האנימציות המיוחדות שלו, יש לו את המתקפות המיוחדות שלו, וכולם גם ממש מגניבים, ולכל בוס אתה צריך לפתח איזושהי אסטרטגיה מסוימת, זה לא כולם אותו דבר, תלחץ, תתקיף ותנצח, לא. כל בוס יש לו ממש אסטרטגיה שאתה צריך לבנות, וכל בוס ממש מיוחד, וזה ממש מרשים ומפתיע להתחשב בכמות בוסים שיש במשחק, שזה המון. טוב, אני אוסיף שגם המשחק יש לו אלמנטים של סולס לייק, אבל הוא לא אחד לאחד סולס לייק. אני הייתי אומר שהוא יותר דומה כזה לסקירו וג'די פולן אורדר, למי ששיחק. זה יותר כזה אקשן אדוונצ'ר, אבל יש לו מן הסתם את האלמנטים של סולס לייק. למשל, אם אתם נחים במקום מסוים, זה עושה ספון חזרה לכל האנמיז, וזה מחזיר לכם חיים ומאנה וכל הדברים האלה. אז מבחינה הזאת יש את האלמנט של הסולס לייק, גם מבחינת הבוסים. יש הרבה אלמנטים של סולס לייק, אבל זה יותר לכיוון האקשן אדוונצ'ר, אני רק רוצה להעביר את זה. לגבי קושי, טוב, אני שמח או מצטער לבשר לכם, המשחק לא קל בכלל. אני חושב שהחצי הראשון שלו הוא יחסית סביר, כזה השתי צ'פטרים הראשונים, המשחק בסדר. סוף צ'פטר 2 אתם הולכים לאכול אותה. זה נהיה כאילו, אם זה מתחיל פה, אז הרמת קושי עולה פתאום כאילו ברמה מטורפת, אז המשחק ממש יכריח אתכם פתאום ממש לעבוד על המכניקה ואיך אומרים, לשפץ את היכולות שלכם. אז כן, צ'פטר ראשון מתחיל כזה קליל יחסי, ואני אמרתי לעצמי, אוקיי, משחק סבבה, לא קשה מדי, בוסים, הייתי עובר אותם פעם ראשונה, פעם שנייה, מקסימום פעם שלישית, מגיע לסוף צ'פטר 2, אוכל אותה. אבל כן, בהתחלה התעצבנתי, אבל איכשהו התחלתי לאהוב את זה, כי זה לא קשה לא פייר, זה קשה מאוד פייר, ואתם פשוט צריכים, המשחק, אתם מגיעים לנקודה במשחק שהמשחק אומר לכם, טוב חבר'ה שמעו, תתחילו להשתמש במכניקה שלי, תתחילו להשתמש במה שיש להציע, כי אתם תצטרכו את זה. מה שמוביל אותנו לגיימפליי. הגיימפליי ממש מעולה לדעתי, ואני יכול להגיד שיש שתי דברים שממש אהבתי בגיימפליי. הראשון זה הספלס. יש לכם ספלס שאתם יכולים להשתמש בהם. עכשיו, במהלך המשחק אתם תפתחו מלא ספלים, שזה ממש מגניב לדעתי. יש אבל ספל אחד ספציפית שאני חושב שהוא הכי טוב במשחק, ויש לו גם את האנימציה הכי מגניבה במשחק, שזה הספל, אני לא זוכר את השם שלו, אבל זה בייסיקלי מקפיא את האנמי במקום, וזה כל כך מגניב, אני לא יודע איך הם עשו את זה, זה לא משנה באיזה אנימציה האויב נמצא, אתם תקפיא אותו באנימציה הזאת. הוא יכול להיות באוויר לקפוץ עליכם, בום, להקפיא אותו באוויר והוא כאילו ייתקע ככה. וזה מה זה מגניב, ותוך שאתם משחקים זה מרגיש כל כך, אתם מרגישים כאלה בדס, אתם מרגישים כאלה מגניבים, וזה משהו שממש אהבתי. ויש עוד הרבה ספלים מגניבים, לדעתי אישית זה הספל הכי שימושי בכל המשחק, כאילו הוא שבור, ואם אתם משדרגים אותו הוא בכלל כאילו כל כך יעיל וכל כך טוב, ואתם תצטרכו אותו חד משמעית. לגבי נשקים,
הנשקים הם פחות או יותר אותו דבר, אתם כן תוכלו להחליף, לכולם אבל הם פחות או יותר משחקים אותו דבר. מה שכן, לכל נשק יש לו נגיד סטטוסים שונים שמשפיעים איזה משהו פסיבי עליכם, שנותן לכם באפים או משהו על האנמי, או שיש לו לנשק איזשהו סקיל מיוחד, אבל אל תצפו ליותר מדי, הנשקים הם מתקיפים אותו דבר פחות או יותר. אז מהבחינה הזאתי זה לא מורחב מדי, אבל זה נחמד. יש לכם כמובן גם באייטמס, אם זה בארמור או נשקים, יש לכם כמובן גם רמות של נדירות. אם זה נגיד רגיל, אם זה אפור, לבן, כחול, סגול, ויש לכם לג'נדרי שזה כתום. סטנדרט במשחקי כזה אקשן אדוונצ'ר. ארמור, יש לכם גם, יש וריאציה די גדולה של ארמור במשחק הייתי אומר, והדיזיין ממש ממש מגניב. אני ממש אהבתי את הדיזיין. למי שלא יודע, המשחק מבוסס על ספר שנקרא Journey to the West, וזה ספר מאוד מאוד מפורסם בסין. הוא די מפורסם בכל העולם, אבל זה ספר מאוד אייקוני בסין, והמשחק מבוסס עליו. אני בהמשך יגיע כבר על מה המשחק מדובר ומה הסיפור, אבל בינתיים כל הדיזיין הוא בעצם סובב סביב המיתולוגיה הסינית. ואני ממש אוהב את זה, אני מאוד אוהב בכללית המיתולוגיה הסינית, יפנית, כל הדברים האלה, גם יוון, כל בכללי מיתולוגיות, יש להם פשוט כאלה עיצובים מגניבים ורעיונות מגניבים, וגם הארמור במשחק יש לו עיצוב ממש ממש מגניב. עכשיו, יש סוגי ארמור מסוימים, שאם אתם משדרגים אותם עד הסוף, הם ממש משתנים בנראות שלהם. שזה ממש מגניב, שאתם משדרגים אותם, הארמור גם, אתם רואים אותו פיזית, משתדרג, וזה כל כך מגניב, יש ארמור שאתם משדרגים אותם עד הסוף, זה נראה כל כך מגניב, ואתם מרגישים כאלה בהדס עם עצמכם, ששדרגתם את זה. עכשיו, בשביל לשדרג אתם צריכים לאסוף כל מיני ריסורסים, אם זה מבוסים, או להרים דברים בעולם, יש לכם כל מיני פרחים, כל מיני דברים כאלה, אתם יכולים גם ליצור כל דברים שנקראים מדיסן. מדיסן זה נותן לכם כל מיני באפים מסוימים, זה יכול להיות באף לדמג', באף לארמור, באף לחיים, באף למאנה, שזה בשביל הספלים, וכו' וכו'. הקומבט ממש, איך אני אגיד את זה? הוא דורש ממכם חשיבה. כמו שאמרתי, אלמנטים של סולס-לייק. אתם כן תצטרכו נגד בוסים לפתח איזושהי אסטרטגיה, ואתם תצטרכו ללמוד את המובס של הבוס. עכשיו, גם לא בבוסים, גם שאתם חוקרים בין לבין בוס, ממש ממש המקומות ממש יפים, הגרפיקה קודם כל מהממת, ואתם תחקרו מקומות שלדעתי יש להם עיצוב ממש ממש מגניב. לא היה מקום שכאילו אמרתי, כולם ממש, כל מקום הוא ממש ממש מיוחד. המשחק מחולק ל6 צ'פטרים, וכל צ'פטר זה מקום אחר לגמרי, עם האנמיז שלו, עם הסיפור של האזור עצמו, עם הבוסים שלו, עם המקומות שאתם יכולים לחקור, יש לכם סייד מישנס, יש לכם כל מיני קווסטים של NPCs וכו' וכו'. וזה משתנה מצ'פטר לצ'פטר. ומה שאני אוהב זה שכל צ'פטר הוא ממש ממש יוניק. יש לכם למשל אזור של ג'ונגל, אזור של קרח, אזור של מדבר, כל מיני כאילו, זה כל כך מגניב ואני אוהב את הווריאציה של זה. אז מי שאוהב קומבט טוב ואוהב משחקי סולס-לייק, משחקי אקשן אדוונצ'ר כמו סקירו, ג'יידי פולן אורדר ומשחקים בסגנון הזה, אתם כל כך תאהבו את זה. בתור אחד שאוהב סולס-לייק וגם אקשן אדוונצ'ר, אני חושב שזה משחק וואו. עכשיו הסטורי. כמו שאמרתי, הסטורי מבוסס על הספר שנקרא Journey to the West, וזה בעצם על המיתולוגיה הסינית. הסטורי לא בהכרח יהיה לכם כזה מובן, המשחק לא ממש מאכיל אתכם בכפית מבחינת הסטורי, הוא פשוט יותר נותן לכם לחוות את העולם, והעולם פשוט מספר את הסיפור בעצמו, הדברים שקורים. זה לא תמיד בהכרח הכי מובן, יש כמה קווסטים שהם יותר לעניין ואתם יותר תבינו אותם, אבל הסטורי עצמו, המיין סטורי, לא כזה מובן הייתי אומר, אבל הוא כן מעניין, אתם כן תרצו לראות מה קורה. אתם בעצם, זה מצחיק, אתם לא משחקים את ווקונג, אתם משחקים מישהו אחר, מאותו בוא נגיד בריד של ווקונג, זה בעצם, אתם כמו קוף בן אדם כזה הייתי אומר,
ובעצם אתם עושים את דרככם to the west, ובדרך בעצם שם קורה כל הסיפור. אתם נתקלים ב-NPCs, בבוסים, באויבים, ואתם עושים את דרככם בעצם למקום מסוים, שאני לא אעשה ספוילרים, אבל זה בעצם כל המשחק. אתם עושים את דרככם למקום מסוים, וזה איזשהו מין מסע כזה. תחשבו על זה סטייל כמו The Last of Us, שאתם צריכים להגיע לאיזשהו מקום, ובעצם כל המשחק קורה בדרך למקום הזה. לגבי הגיימפלי גם רציתי להגיד שיש לכם סקילים, והסקילים, וואו, יש לכם כל כך הרבה. מה שאני אוהב בזה זה שאתם יכולים ליצור לעצמכם איזה בילד שאתם רוצים. יש למשחק סטנסים, וסטנסים זה בעצם אתם משנים כמו תנוחה מסוימת, וכל תנוחה יש לה את המובס שלו, וקומבואים מיוחדים ופלייסטייל שונה. אתם יכולים להחליף בין 4 בו זמנית, וגם אנימציה כל כך מגניבה. עכשיו יש סטנס אחד שממש ממש אהבתי, שבעצם אם אתם מחזיקים משולש ארוך שזה כאילו מתקפה חזקה, אז בעצם אתם עולים על המקל שלכם, והמקל פשוט גודל וגודל וגודל, וזה כזה מגניב כי אתם יכולים להשתמש בזה בתור אסטרטגיה, כי enemies שלא יכולים לתקוף אתכם באוויר, הם פשוט לא יגיעו אליכם, ואתם פשוט תלויים על האוויר כאילו, על המקל שלכם, וזה כזה מגניב כאילו, ואז אתם יכולים פשוט לשחרר את זה ולתת להם מכה ופשוט שפד אותם, כאילו להשטיח אותם על הרצפה, וזה מגניב כי אתם יכולים להשתמש בזה גם בבוסים, לטובתכם. אם יש נגיד בוס שהוא בעיקר על הרצפה, אתם יכולים להשתמש בזה ולעלות למעלה, והוא לא יכול לגעת בכם, וזה נותן לכם advantage, ואתם יכולים לתת לו את המכה החזקה הזאת ולהוריד לו ים חיים. וזה סטנס מאוד מאוד שאהבתי, גם מבחינת האנימציה שלו, וגם זה שהוא מאוד משחק לטובתכם בגיימפליי עצמו, שזה ממש ממש מגניב. כמו שאמרתי, גרפיקה מדהימה. אני שחקתי במשחק על המחשב, על היי, על settings היי. משחק נראה יפה, אני שחקתי אפילו בלי ה-RTX, בלי ה-Ray Tracing הכוונה, והמשחק עדיין היה נראה מהמם, כאילו הם עשו עבודה ממש ממש טובה. גם מבחינת סאונד דיזיין, כל מכה מרגישה מספקת, יש לכם פידבק טוב על כל מכה של האויב, אם על הבוסים או לזה. גם כשאתם מקבלים מכה יש סאונד דיזיין ממש ממש טוב, ואני פריק של אודיו, אז אני יודע מה אני אומר. רציתי להגיד שאני שיחקתי, היה לי באג אחד בצ'פטר 6, בצ'פטר האחרון. אין לי מושג אם תקנו אותו מאז או לא, אבל כשאני שיחקתי, היה פשוט באג מסוים שפשוט המשחק היה מחליט פשוט להתחיל לקרטע, ופשוט כל פעם שהייתי זז המשחק היה מתחיל להשתגע. וזה היה ממש מעצבן, כי הייתי צריך ממש לצאת מהמשחק לגמרי, ולהפעיל אותו מחדש, וזה הדבר היחיד שהיה עוזר. וזה היה קורה די לעתים קרובות, והייתי צריך לעשות את זה כל כמה פעמים, וזה די קצת לקח לי מהחוויה, אבל זה רק קרה לי בצ'פטר האחרון. אני מאמין שהם תקנו את זה מאז, אבל אני רק רציתי להגיד, זה די הייתה את הקלה היחידה שלי גם במשחק, אז זה די כזה ניטפיקינג, איך שאומרים. טוב, אז לסיכום, Black Myth Wukong, משחק שווה, מאוד מאוד ממליץ לכם לשחק בו, גרפיקה מהממת, הקומבט כיף לאללה, מאוד מספק, יש לכם הרבה אזורים לחקור, יש לכם NPCs ממש מעניינים, יש לכם קווסטים, יש לכם שדרוגים, כל הדברים האלה שאנחנו אוהבים במשחקי אקשן, אדוונצ'ר, RPG, סולס לייק וכדומה. ומבחינתי זה משחק השנה שלי. אני חושב שמאוד מאוד מגיע לו להתחשב בו בהשקעה וכל מה שהם עשו במשחק. אני פשוט חושב הם עשו משהו מאוד מאוד מיוחד שלא יצא לראות בהרבה משחקים, ובמיוחד גם בהשקעה כזאת. והדבר שלדעתי הכי הרשים אותי זה הבוסים. לעשות כל כך הרבה בוסים ושכל בוס הוא גם כל כך מיוחד, מבחינתי זה השגה סופר מרשימה, ולדעתי רק על זה מגיע להם משחק השנה. ובלי קשר המשחק מדהים, הקומבט, הגרפיקה, המוזיקה, הכל מסביב. ואני נותן למשחק 9 מתוך 10. והסיבה שאני לא נותן לו 10 מתוך 10 זה רק בגלל הצ'פטר האחרון, שאני חושב, גם מבחינת הבאג הזה שהיה לי, וגם אני פשוט מרגיש שבצ'פטר האחרון המשחק קצת ירד מבחינת ההייפ שלו,
כאילו המשחק עשה איזשהו בילדאפ, ובצ'פטר 6 גם הגיימפליי משתנה. אני לא רוצה לעשות ספוילרים, אבל מי שיגיע לשם יבין על מה אני מדבר. זה פשוט נהיה כמו עולם פתוח פתאום מאוד, שכל המשחק היה יחסית ליניארי, ואין לכם מושג לאיפה ללכת. אין שום הכוונה, אין לכם מינימפ, אין לכם כלום, אתם פשוט לכו תנחשו לאיפה ללכת, ומצאתי את עצמי שעות מסתובב בלי שום מושג לאיפה להתקדם ולאיפה ללכת, שזה קצת היה מאכזב אם אתם שואלים אותי, וזה הסיבה היחידה שאני לא נותן לו 10 מתוך 10. משחק שווה, תקנו אותו, לגמרי שווה כל שקל, תתמכו בדבלופרס, הם עשו עבודה מאוד מאוד טובה. מי שאוהב משחקי אקשן RPG, אקשן אדוונצ'ר, סולס לייק, שזה אני, אתם תהנו מהמשחק. וזהו, להתראות.